שהכרחתי אתכם לשמוע הערב. באחת מן הפסקאות שעבדתי עליהם לאחרונה, מצהיר האב הנזיר יוחנן הפרסי בתגובה לשאלה האם נירש את מלכות השמיים אחרי כל האיסורים שעברנו למענה, ואני מצטטת, אני בטוח שירש את מלכות ירושלים של מעלה הכתובה במרומים. מדוע שלא יהיה בטוח? הרי הייתי מכניס אורחים כמו אברהם, ענב כמו משה, קדוש כאהרון, סבלן כאיוב, צנוע כדוד, נזיר כיוחנן, מלא חרטה כירמיה, אדון כפאולוס, מלא אמונה כפטרוס וחכם כשלמה. כשקראתי את הפסקה בהרצאה, אחד המשתתפים שאל אותי, האם אינני חושבת שהקטע הזה נכתב באירוניה עצמית, שהרי האבא הזקן מונה בין תכונותיו המוצהרות, שבוודאי יקנו לו את העולם הבא, את ענוונותו וצניותו. אני מודה שעד לאותה שאלה לא עלה לדעתי לפקפק בנימת רצינות דבריו של האבא. הפער שבין תוכן הדברים בהקשרם, מצד אחד הצורך בהוראה חד משמעית בתשובה לשאלת תלמיד הדואג לעתידו ולמשמעות חייו, ואי הנוחות מן הצד השני מן הניסוח הבטוח מאוד בעצמו, מוכר מאוד מהטקסטים הללו. ועוד יותר מכך, לאוזני הרגילות לאמירות מן הסוג הזה, מצויות לרוב בפסקאות מספרות חז"ל. לדוגמה, רשב"י מודיע לבנו, וצאתו מן המערה, בני, די לעולם, אני ואתה. ייתכן שהפער נובע מהמשמעות המקורית של הענווה והצניעות בעולמם של אבא הנזירי ורשב"י, או מניסוחים שמקורם במוסרי הטקסטים ולאו דווקא דברי החכמים עצמם. אך אלו תירוצים אחרי הכל. בסופו של חשבון, עצם איסוף האמרות ומעשי החכמים, גם אצל חז"ל וגם אצל הנזירים, תומן בחובו את הקונפליקט הנצחי שבין אמרות הנוגעות לאורך חיים דתי ובעל מטרה עליונה, מול הכרה עצמית בחשיבות הדברים ולכן שימורם. במילים אחרות, אם מטיפים לחיי ענווה, אך באותו זמן גם מנציחים את העטפה, התוצאה תורמת מעט לאוזן המודרנית המודעת. יותר מכל, דוגמה זאת המחישה לי פעם נוספת את התחושה המלווה אותי מיום שהתיישבתי לקרוא לראשונה את כתבי הנזירים הנוצריים הראשונים, בסמינר הדוקטורנטים שבו התוודעתי לטקסטים הללו, תחושה של מוכרות. למותר לציין שספרות התלמוד עומדת בפני עצמה ומשקפת במידה כזו או אחרת את תרבות חז"ל בהזמנה. אך בניגוד לטקסטים אחרים בני התקופה, משהו מיוחד משך את ליבי בספרות הנזירים. לא הופתעתי כשגיליתי בסיכום המחקר שבטבלה המנגידה בין הדמיון לשוני שהציע ג'יי זי סמית לחבר במחקר משווה בין דתי, שהיו בסופו של יום לא מעט דמיונות בטור המיועד. גם אלו שאינם ניתנים לכימות ממשי בדמות האקדח המעשן שיורה לנו מי לקח ממי, או מה זה אומר על מחבר המסורת התלמודית במאה החמישית או השישית לספירה, כמו שניסיתי לעשות בספר שבו אנו דנים היום. אגב, מול אלו המחשיבים את רבים מן הדמיונות המוצאים כדמיונות מתבקשים מאליהם, שכל שני תרבויות עשויות להנפיק אם רק נשווה ביניהם, זו טענה שאני שומעת לעתים, אצטט את מורי מנחם קיסטר שאמר, זו אומר רק אדם שלא ניסה להשוות. אני, אמר קיסטר, עוסק בהשוואות ואלו קשות למציאה. וזו הנקודה המרכזית שביקשתי להציג בספר. הצורך להרים את ראשנו מעבר לדף הגמרא, ולראות את מה שמתרחש סביבו. השוני לצד הדמיון. ומכאן אנחנו יכולים לבוא לתיאורים היסטוריים העשויים ללמד ממחקר שכזה. אני חושבת שלפחות שתי הרצאות היום עסקו במין סוג כזה של הרמת ראש. ובחזרה לדוגמה של ימי אבא יוחנן. אנסה בדקות הקרובות לדבר על החובות הרבות שיש לי למוריי וחבריי שסייעו לי בכתיבת הספר והדוקטורט שעליו הוא מתבסס. וזאת כשאני מודעת לצורך, אולי בניגוד לאבא הזקן, להימנע כמה שאפשר מהפרקוס העצמי שמעמד כזה עשוי להוליד. המחקר שלי תחילתו בהכשרה שקיבלתי בחוג לתלמוד באוניברסיטה העברית, בתארים הראשון והשני. מוריי ורבותיי בחוג העניקו לי את היסודות הפילולוגיים שעליהם אני נשענת. ורד נועם הייתה אחת ממורות הראשונות שלי לגמרא, ואני חושבת שעדיין אחרי 15 שנה, אני מגלה בה מורת דרך בכל שלב ושלב בחיי. אני מאוד נרגשת שהייתה כאן הערב. שנותיי בהרווארד ולימוד הסורית שם היוו השלמה לדוקטורט במדעי הדתות שהיה לי הכבוד הרב לכתוב בתוכנית למדעי היהדות באוניברסיטת ייל. מוריי הנפלאים בייל, אלו שלימדו אותי נצרות קדומה במחלקה ובבית הספר לתיאולוגיה, ובמיוחד המנחים שלי, קריס היי וסטיבן פרד, מהווים בעיניי אות ומופת למחקר פורץ דרך, כמו גם למנשיות ואנושיות וחברות.
אני קצת מאוד נרגשת, שאין מילים בפי להביע כמה אני נרגשת, שקריס, המנחה שלי, עשתה את המאמץ המיוחד לבוא במיוחד לערב, הערב לכאן. מיאל, חזרתי לארץ לפוסט דוקטורט, שבו פרופסור באומגרטן היה אחד מהמנחים שלי. ושמחתי למצוא בו שותף אמיץ לדיונים והוראה בהתפתחויות במחקר הדתות בארץ ובעולם. וההרצאה הערב הייתה אות ומופת לכך בעיניי. גם לימדתי תקופה קצרה באוניברסיטת תל אביב, שם ישי ליווה אותי ותמך אקדמית. ועל כך אני תמיד אהיה לו אסירת תודה, וגם על ההרצאה. וזה המקום להודות לכל שלושת הדוברים שהסכימו לכבד אותי בנוכחותם ודבריהם כאן היום. אני רוצה בהזדמנות זאת גם להודות לאורי ארליך, ראש המחלקה, על הדברים המרגשים שהוא אמר בתחילת הדברים, ולדקן דיוויד, שבדף הפייסבוק שלי התנצל שהוא לא כאן, אבל גם באמת, בדף הפייסבוק שלי, ובאמת אמר דברים נחמדים. אחרי פוסט נוסף בהרווארד, נפל בחלקי הכבוד לקבל משרה באכסניה הזו, החוג למחשבת ישראל לשם גודשטיין גורן באוניברסיטת בן גוריון. וגיליתי כאן מחלקה שמעין תיקון להרבה רעות חולות באוניברסיטאות בארץ ובעולם. הקולגיאליות ואחוות החברים המלמדים יחד במחלקה הן נדירות ומעוררות השראה, לצד מצוינות אקדמית מן המדרגה הראשונה. ושנית, העונג הרב ללמד תלמידים כאן באוניברסיטה בהשוואה למקומות אחרים שלימדתי בהם בארץ ובעולם, הוא פשוט בל יתואר. בסוף השנה שעברה חזרתי עם צרור מתנות, עציצים, ואפילו שירים שחוברו מתלמידיי בקורסים השונים, שבני משפחה שלא אזכיר את שמם, שמלמדים אוניברסיטאות אחרות, התקנאו בי מאוד. האוניברסיטה והפקולטה קיבלה אותי בזרועות פתוחות ובפרגון רב, ורק אזכיר את התמיכה הכלכלית הנדיבה שקיבלתי מלשכת הדקן למימון האינדקס היקר מאוד של הספר. ועוד מילה תודה לשרה אופנברג, על מציאת התמונה המושלמת בעיניי לעטיפת הספר. התמונה לקוחה מתנך בייבל מורליסה, אני אומרת את זה נכון, שצויר למלך צרפת בתחילת המאה ה-13, ומתאר נזירים המזוהים בקרחותיהם וגלימותיהם, צד שמאל שלי, ויהודים עם כובעיהם המשוננים, משוחחים ביניהם על אודות הספר שביניהם, שבידיהם. הציור תיאר באופן מדויק את שהתקשיתי להאמין שאוכל למצוא בציור. דיאלוג אקדמי בין הקבוצות הדתיות האלה, שבו רתיעה ומגע משמשים זה לצד זה. תראו, הם מצד אחד מדברים, נוטים עם הראש, עם הידיים, יש ממש את שני הכיוונים של הרתיעה, ואני מודה לך שרה על המציאה הזאת. כאן המקום להודות גם לעושים במלאכה לארגון הערב, המרגש מאוד לי, לעדיאל, תודה, ולאשר, תודה רבה. בפתיחת הדברים של הספר שלי, הקדשתי את ספרי לסבתי סוזן דניאל נטף, שהייתה פרופסור ליהדות הלניסית באוניברסיטה העברית, הייתה חוקרת תרגום השבעים ומתרגמת כתבי פילון אלכסנדרוני במהדורת מוסד ביאליק. עודני מתגעגעת אליה בכל יום ומצטערת שאיננה כאן היום לראות את נכדתה. אולי במעמד הזה היא הייתה מצליחה למחול לי על כך, שכששמעתי לראשונה שיצא הכרך הראשון של פילון, כשהייתי בת שבע, אמרתי, פלפילון? כבר קראתי. ולאלו שלא מפסיקים להזכיר לי את הסיפור הזה בכל הזדמנות, למשפחתי, אחיי, אחותי שלא כאן, ובמיוחד הוריי, אבא ברונו ואימא הנט, על התמיכה והאהבה. ואחרונים חביבים, שותפי לחיים אליצור, ולצידו שני השובבים המצחיקים בני החמש, נטף וידיד, ואחד יאב, בן 3 חודשים, שעוד הוא צריך להוכיח שהוא מצחיק מספיק. לא הייתי יכולה בלעדיכם, ולא הייתי רוצה. שלי, שלכם.